kanta pa. Maganda ang kanta. Ah, where is your love? Where is your love? Aba, aba, aba. Mapagalitan sila ni Father. Mapagalitan sila ni Father. Sa tunog ng puno. Mapagalitan sila ni Father. Sabi mo kayo. Kasi pag-itin, Father. אחים ואחיות, הבה נבקש מאדוני אלוהינו שתיקון תפילתנו, כתורת לפניו מסת ידינו מלכת ארץ. ידך את הקורבן הזה לכבודו ולתחילת שמו, למעננו ולמען כנסייתו הקדושה. ברוך אתה אדוני אל הנאמן, הקורא אותנו לחברתנו, ישוע המשיח האבות. אנא אדוני, תהא ממך ערבת ורצויה לפניך, כי אנו בניך השייכים למשיח, ואנו מבקשים זאת בשמה, הוא החי בנו לעולם ועד. אמן. אדוני עמכם, גדלו לאדוני איתי, שמור לך. נודה לך אלוהינו, כי לך נאה, כי לך יאה. כי לך אבינו קדוש טוב והוגן, ולשמך אלוהים כל יכול נאה לזמר, בשם המשיח שקם לתחייה. אתה הוא בורנו, בורא עולם ויוצר כל, אדון העתים והזמנים, יוצר האדם בצלמך כדמותך, ומפקידו על מעשה ידיך. תהילתך מלאה עולם, וגם אנחנו באים לפניך עם כל הבריאים ועם מלאכי מרון לשיר לך. קדוש, קדוש, קדוש אדוני.